נעבור לארצות הברית, אחרי שהסתיימה עדותו בת היומיים של מרק צוקרברג בקונגרס, אפשר לומר שלמדנו הרבה על הרשת החברתית הגדולה בעולם. שלום בן זיגדון. לילה טוב. אז פייסבוק היא האח הגדול? שבוע דרמטי, צריך לומר, שבוע דרמטי מאוד, גדול מאוד עבר על פייסבוק. מרק צוקרברג מגיע להעיד פעמיים בקונגרס, בוועדות שונות, ומדברים על שימועים ארוכים, 4-5 שעות של עדויות. בואו, אם נסכם את הדברים, צוקרברג יצא בזול ואפילו הערים על כולם. הוא מגיע לקונגרס, פוגש סנטורים מבוגרים מאוד שלא מכירים את הרשת, לא מבינים על מה הם מדברים, שואלים שאלות שהם אפילו, את יודעת מה, אני לא בטוח שהם ראו אי פעם את הפייסבוק, והם מנסים להבין, אפילו אני חושב שהם לא הבינו את השאלות. בואו נראה קטע מתוך אחת העדויות. Mr. Zuckerberg, I remember well your first visit to Capitol Hill back in 2010. You spoke to the Senate Republican High-Tech Task Force, which I chair. You said back then that Facebook would always be free. Is that still your objective? Senator, yes. There will always be a version of Facebook that is free. It is our mission to try to help connect everyone around the world and to bring the world closer together. In order to do that, we believe that we need to offer a service that everyone can afford, and we're committed to doing that. Well, if so, how do you sustain a business model in which users don't pay for your service? Senator, we run ads. I see. כן, זה מדהים לראות את פערי הדורות. השאלה, הוא פשוט לא מבין איך פייסבוק עובד. הוא שואל אותו, מה המודל העסקי שלכם? צוקרברג מביט בו במבט קפוא אדיש, ואומר לו, אנחנו מוכרים פרסומות, מה זאת אומרת? זאת אומרת, הדיון כאן היה אולי עקר מיסודו. הוא מגיע לבד, צוקרברג מגיע לבד בלי שום חבר הנהלה, שום חבר דירקטוריון, לבד. מגיע לנסות לשקם את ה... אבל עדיין עלו שם טענות קשות. הטענות הקשות עלו, וצוקרברג השיב לכולן, וזה באמת מה שיכול לתרץ את מה שקורה בכל עולם ההשקעות. המשקיעים מאמינים לצוקרברג, אוהבים את מה שהם ראו. ביום הראשון של השימוע, מניה מזנקת ב4.5%, ביום השני ב0.8%. זאת אומרת, הוא כן מצליח לשקם באיזשהו מקום. צריך לזכור, מתחילת מרץ שהפרשה הזאת התפוצצה, פרשת קיימברידג' אנליטיקה, פייסבוק הפסידה כמעט 15%, מדברים על $120 מיליארד, זה המון המון כסף. צוקרברג מגיע לבד כאמור, עונה על כל השאלות. יש כמה דברים שהוא מצליח לענות להם, כמה דברים הוא פחות. אחד הדברים שעונה עליהם זה תיאוריית הקונספירציה, כי מה שהוא מגדיר, שאלו אותו, האם המיקרופון של פייסבוק באמת מקליט אותנו גם כשהפלאפון מונח על השולחן, אנחנו מכירים את כל המבחני רשת האלה, אז הוא אומר לא, מדובר בתיאוריית קונספירציה. לגבי השאלה על הפרסומות המנותרות, שמנסים שם להבין, האם באמת פייסבוק חודרת לנו לפרטיות ומביאה לנו פרסומות שאנחנו רוצים לראות, אז צוקרברג לא מתעמם ואומר, אנשים דווקא מחפשים פרסומות שהם רוצים לראות. זאת אומרת, אנשים, אני עכשיו, אם אני מוכר פלאפון, רוצה פלאפון, אני מעדיף שתהיה לי פרסומת של פלאפון מאשר פרסומת של דורדורנט. כן, השאלה אם זה במחיר שיאזינו לך, אני לא בטוחה. אז זה בדיוק העניין. גם נקודה מעניינת שהוא, צוקרברג מדבר על גרסה של פייסבוק שתמיד תהיה חופשית. מה זה אומר? יכול להיות שתהיה גרסה בתשלום? לא, בעצם אומר שיש אפשרויות לשלם. גם היום את יכולה לממן דרך פייסבוק, את יכולה להגדיל את התפוצה של הפוסטים שלך דרך פייסבוק. זאת אומרת, עדיין זאת פלטפורמה עסקית, וזה מה שהסנטור שדיבר מולו אולי לא הצליח להבין. נשאלו שם גם שאלות הרבה יותר, מה קורה למייל שלי כשאני שולח? אנשים, הסנטורים פשוט לא מחוברים, לא יודעים על מה מדובר. לא עשו שיעורי בית. וזה מה שגרם לצוקרברג בעצם לנצח ביומיים האלו שמגיע לקונגרס, עוד פעם לבד. חשוף לחלוטין, עונה בהתחלה, זה אמנם היה נראה שהוא חושש, טיפה מזיע, באמת גם מגמגם, באיזשהו שלב הוא מתעשת, עונה על הכל, ועובדה זה מצליח. יפה, אז עוד ניצחון לצוקרברג, בן זיגדון, תודה רבה.